שלום לכם, נמצא איתי כאן שלומי אילני, מעצב הבית של Zer for You ודיקן הקורס של עיצוב אירועים של Zer for You. כיום אנחנו עדים לתערוכת גמר של הסטודנטים שסיימו את המחזור החמישי ובנו כאן והרימו מיצגים מדהימים. הצגנו לתלמידים את הנושא מאוד בכלליות, חורף, בלי יותר מדי לרדת לדקויות, והם משם בחרו את הרעיונות ואת הכיוונים שלהם, אבל בהחלט חורף זו האווירה ו... נראה לי שגם מאוד מאוד רואים את זה ומרגישים את זה בעיצוב. מלצר? יש לך איזה, אולי איזה 2-3 מילים לתת לנו דווקא על המיצג הזה? כן, קודם כל זה המיצג של טניה, שהיא אחת התלמידות המוכשרות בקורס הזה, שבאמת החליטה לקחת את העניין ובגדול והביאה את החורף ממקום אחר לגמרי. בהחלט עבודה שמבטאת חורף רוסי מאוד, קר, אווירה מאוד מאוד חורפית, צבע לבן שהוא מהר מאוד נותן לנו תחושה של קור. אנחנו כאן ליד מיצג גשם סגול, כמה מפתיע. אפשר לראות בעבודה הזאת, עבודה של אביבה, איזושהי נגיעה גם אופנתית וגם מודרנית, ואפשר להרגיש את הצבעים, את הצבעוניות הסגולה והברודה והאפורה שהיא הטרנד האופנתי היום באופנה, בריאות וכמעט בכל דבר, וזה מאוד מחבר את עולם העיצוב כולו לעולם עיצוב האירועים והקשר ביניהם בצבעוניות, ובכלל ברעיון של לקחת בד ולהפוך אותו למוצר שהוא לא רק מפה אלא גם אלמנט שמייצב, שמייצרים ממנו עיצוב אחר. אנחנו נמצאים כאן ליד אחד המיצגים החביבים עליי, סיפורים על קרושה שעשוי מכדור קרושה מוקשח בסוכר, עשוי מ-600 מגזרי נייר, וכמותי כמורה לאוריגמי לשעבר מאוד מאוד אוהב את המיצג הזה. תן לנו בבקשה כמה מילים על המיצג. קודם כל אני מסכים איתך וזה אחת העבודות שאני מאוד מאוד אוהב, גם בגלל איך שהיא נראית וגם בגלל האומץ והתעוזה ללכת כל כך רחוק עם עיצוב של שולחן. עבודה של אירה שהיא יוצרת ואומנית מאוד מוכשרת בעיניי, שבחרה לקחת חומר שהוא הכי קזואל, נייר ממכונת צילום, ולהפוך אותו לעיצוב וגם לאומנות. היא גזרה כאן 600 מגזרות, כל אחת גזורה שונה, כל אחת נראית אחרת. וואו. תפרה אותם בחוט ומחט למפה לבנה, עבודה באמת סיזיפית, ומי שמתעסק בעניין יודע שזה קשה ולא פשוט. אנחנו נמצאים כאן עם שרית שניאור, שמשמשת כרגע כסינדרלה, והמעצבת של מיצג אגדה חורפית, שנראה ממש ככה. אנחנו רואים כאן סגול, חום, ושרית תספר לנו קצת יותר על המיצג. האווירה שניסיתי להעביר כאן זה למעשה סיפור של סינדרלה, כולנו סינדרלות קטנות בדרך אל הנשף הגדול. השתמשנו בצבעים של סגול וחום, זה הצבעים של אופנת חורף 2008. זהו, אפשר לראות כאן את כל הקסם שביער מסביב. מה זה עבודה שיש?